ביתה, ויש את הדחיפה. יש את הדחיפה שבאה מצד הרגל, ויש את הדחיפה שבאה מצד הדם. מה שנקרא צד פתקו וצד צדור. אנחנו נתפתל עכשיו על צד צדור. טכניקה ראשונה אני עובד, נכון, תמיד אני הולך להשתמש ברגל הימין שלי עכשיו. והזמן הזה כי הרגל ימין שלי אחורה. הוא גם רגל ימין אחורה, הוא גם ימני. אז אנחנו שנינו שמאל ימינה. בא לדחוק אותי טכניקה ראשונה, אני עושה לצד 90 מעלות. מפור שני. אם זה בכלל עכשיו קו של אומנות בחירה, תחרות או משהו, אם זה רחוב, אז ממש גם הגנה עצמית קל כמו אלה. אוקיי? זה הטכניקה הראשונה. ממש אני רוצה 90 מעלות. עוד 90 מעלות. הטכניקה השנייה אני רוצה בצד הפתוח. אני הולך במסידה בצורה דיאגונלית בערך 30 מעלות, ואני לא הולך יותר מדי בצד, אחורה. אני רוצה שיהיה כמות שאני אוכל לתת פה את תחת רגל. ופה אני עושה את זה. ואז את תחת רגל. זה ברחוב, ובשבילנו מותר לי ב-MMA, מה שמותר לי. אוקיי? הטכניקה השלישית, הפעם אני לא תופס, זה לא כמו הטכניקות הקודמות שתפסתי. פה אני גם הולך בנסיעה עם הרגל ימי, אני רק מסיט אותו. מסיטו את הרגל מתי שהוא יבוא. אם אני מצליח למשוך, הנה מה אתה רומניים. אם לא, רק הסתה. הסתה כמו של היקום. לעמוד מצב כזובה, אני עושה את זה. אתה רואה איך הוא נופל בצד? כשהוא נופל בצד, אני מעניש. אוקיי, עוד פעם. אני פה בא בנסיגה. לא, הוא נושך אותו קצת. שיט, די. שלושת הטכניקות מההתחלה. אני פה בטכניקה הראשונה, הופ, בין בין. 90 מעלות. טכניקה שנייה, הופ, פעם פעם. טכניקה שלישית, הופ, הופ, שיט, די. Yeah.